ברצוני לתת תשובות לכמה שאלות. שאלות ששלחו לי באימייל, נקרא את השאלה וניתן את התשובה. השאלה הראשונה היא כדלקמן. שלום, קראתי מאמר שלך, הסוד של האני. לא הבנתי את הקטע הזה שכתבת. מה שבעצם כתבתי במאמר זה כדלקמן. כאשר מישהו אומר לאדם איזה משהו, מצד האמת זה האדם שמדבר לעצמו. כי האני העליון של האדם הוא זה שמניע את כל מה שקורה בעולם, כולל הכל. וכאשר מישהו פוגע באדם, כאשר בן אדם פוגע באדם אחר, הרי שמצד האמת זה האדם עצמו שפוגע בעצמו. זאת אומרת, כאשר מישהו פוגע עכשיו באדם, נגיד בן אדם הולך ברחוב ומישהו זורק עליו אבן, מי שמצד האמת, מי שבאמת זרק על האדם את האבן, זה האדם עצמו זרק על עצמו את האבן. כי האני העליון של האדם, שהוא המציאות עצמה, היא זאת שגרמה לאותו האדם האחר לפגוע באדם. תכף נסביר את העניין הזה לעומקו. ואחת הדוגמאות שהבאתי כאן במאמר, וכאשר האדם נמצא בשעת חלום, כל אותן דמויות שהוא רואה בשעת החלום שלו, הם בעצם הוא עצמו ממש. כי כל המקום והזמן של החלום, הם כולם נמצאים בתוך האני של האדם עצמו שחולם את החלום, וכו' וכו'. ובעצם השאלה שנשאלתי כאן זה, אדם שישן, ולדוגמה, אדם אחר מתגלה לו בחלום ואומר לו משהו, האם זה לא באמת האדם האחר, אלא זה האני שלי? זאת אומרת, אני בעצם מה שהסברתי במאמר, הסברתי שכל דבר שקורה לאדם במציאות, נגיד שבן אדם הולך ברחוב ומישהו מדבר אליו, מצד האמת זה האדם שמדבר לעצמו. שהאדם הולך ברחוב ורואה מולו אבן, מצד האמת האדם בעצם רואה את עצמו. והדוגמה שהבאתי לצורך ההמחשה של הדבר הזה, זה לדוגמה, נגיד בן אדם שחולם חלום, בן אדם שחולם חלום. מה בעצם קורה כאשר אדם חולם חלום? כאשר אדם חולם חלום, התודעה של האדם מתפצלת לשני חלקים. מה זאת אומרת מתפצלת לשני חלקים? מצד אחד, יש את האדם שנמצא מחוץ לחלום, ומצד שני, יש את האדם עצמו שנמצא בתוך החלום. מה זאת אומרת? עכשיו בן אדם אומר, זה אני. בן אדם הולך לישון. אוקיי, בן אדם קוראים לו בשם כלשהו. השם של הבן אדם הוא שם כלשהו. עכשיו כשהבן אדם הולך לישון, הבן אדם עכשיו נמצא וחולם חלום שהוא עכשיו נמצא בצד השני של העולם. עכשיו אם נקרא לה, עכשיו אם תוך כדי שאדם ישן, אם תוך כדי זה יקראו לו בשם שלו, הוא יתעורר, תלוי אמנם בעוצמה של הווליום, אבל הוא יתעורר. אם נגיד תהיה שריפה בבית, כשאדם נגיד הולך לישון, אם נגיד תהיה שריפה בבית, האדם ידע לקום ולברוח. עכשיו השאלה המעניינת היא, זה כשבן אדם נמצא בשעת חלום, איך בעצם הוא יודע לקום כשיש שריפה בבית, איך בעצם הוא יודע לקום ולברוח? ובכלל הוא עכשיו נמצא בצד השני של של העולם, אז איך הוא בכלל יודע להרגיש את השריפה שיש מחוץ לחלום? עכשיו מה שבעצם קורה בשעת חלום זה שהתודעה של האדם מתחלקת לשני חלקים. יש את החלק של האדם שנשאר מחוץ לחלום, שהוא בעצם ברמה מסוימת של תודעה, הוא בעצם מודע לתחושות של הגוף, הוא אחראי על זה שהגוף ימשיך לעבוד, הוא אחראי לכך שאם יהיה שריפה בבית הוא יקום, הוא אחראי לכל הדברים שקורים מחוץ לחלום. ויש גם את התודעה של האדם, את החלק האחר של התודעה שמתפצלת, ועכשיו היא מדמיינת איזה מקום אחר, עולם אחר ודבר אחר. עכשיו כאשר האדם חולם חלום, בחלום שלו הוא, החלום מצד האמת הוא בדיוק כמו המציאות. זאת אומרת שבן אדם חולם חלום, יש לו בחלום את אותו כמות דברים שיש במציאות. בחלום יש דומם, בחלום יש צומח, בחלום יש בעלי חיים, בחלום יש בן אדם שמדברים, בחלום יש רגשות, בחלום יש תחושות. בחלום יש בדיוק את אותם דברים שיש בעולם שלנו. וכשבן אדם חולם חלום, מבחינתו הכל אמיתי לגמרי, בדיוק כמו במציאות. עכשיו, כשבן אדם חולם חלום, ובשעת החלום הוא רואה מולו בן אדם אחר, ונניח שהבן אדם עכשיו חולם חלום, הוא חולם שהוא בצד השני של העולם, הוא מתווכח עם איזה מישהו על איזה משהו. עכשיו, האדם עצמו שנמצא בתוך החלום, כשהוא בתוך החלום מתווכח עם אותו אדם אחר, בעצם איך הוא חווה את זה? כשהוא מהפרספקטיבה של בתוך החלום, הוא חווה את זה, אני עכשיו מתווכח עם איזה מישהו. יש אותי, יש את האדם שמתווכח איתי, ואני עכשיו מתווכח איתו, אני רוצה ככה והוא רוצה ככה, אני אומר ככה והוא אומר ככה.
וכשבן אדם חולם חלום והוא נמצא בתוך החלום והוא רואה בתוך, והוא רואה בתוך החלום איזה מישהו אחר, ומבחינתו של האדם שבתוך החלום, האדם שמולו בתוך החלום זה אדם שיש לו תודעה עצמית, וזה אדם שיש לו בחירה עצמית, וזה אדם שיש לו רצון עצמי, אדם שיש לו רגשות ותחושות. אבל אם עכשיו אנחנו, בן אדם הולך לישון, ואנחנו עכשיו מסתכלים עליו מחוץ לחלום, זאת אומרת, בן אדם הולך לישון, שוכב על המיטה. עכשיו נניח שיחברו למוח של, נניח שימציאו מכונה שיודעת לקרוא מחשבות. בוא נניח שעכשיו המדע התפתח והצליחו ליצור מכונה שהיא יודעת לתמלל את כל הגנים החשמליים שבמוח לתמונות, ואז אפשר לחבר לאדם אלקטרונות ולהקרין על מסך את מה שהוא חושב. עכשיו בוא נניח שהמדע התפתח עוד יותר ומסוגל להקרין על גבי מסך את מה שבעצם האדם חולם בשעת החלום. עכשיו נשאל את השאלה הבאה. אם בן אדם עכשיו חולם חלום, ואנחנו בתוך החלום עכשיו מקרינים את החלום שלו, מה בעצם אנחנו רואים בחלום? בחלום אנחנו רואים בני אדם, אנחנו רואים אותו נגיד מתווכח עם מישהו, ואנחנו רואים כל מיני דברים. ועכשיו נשאל שאלה. אותן דמויות שנמצאות בחלום, מי הם באמת? מי הם? כשאותו אדם חולם חלום, ועכשיו אנחנו רואים בחלום שהוא מתווכח עם איזה מישהו, עם מי בעצם הוא מתווכח? מצד האמת, האדם בעצם מתווכח עם עצמו. כשהאדם נמצא בתוך החלום של עצמו, מה זאת אומרת בתוך חלום של עצמו? זאת אומרת, יש את העצמי שהוא יושן עכשיו במיטה, בבית, ויש את העצמי שנמצא בתוך החלום, וזה שניהם קיימים. והאני שנמצא בתוך, מחוץ לחלום, אם יהיה שריפה הוא יודע לקום, כי הוא עכשיו מחובר למה שנמצא מחוץ למקום, מחוץ לחלום, ויש את האני שנמצא בתוך החלום, שהוא מבחינתו עכשיו, אם יהיה שריפה בתוך החלום, הוא ידע לברוח בתוך החלום. עכשיו, האני עכשיו יש פה שתי מציאויות, יש גם את המציאות שמחוץ לחלום, וגם את המציאות שבתוך החלום, ויש אני אחד שנמצא מחוץ לחלום, ויש אני אחד שנמצא בתוך החלום. עכשיו, כשהאדם נמצא בתוך האני שבתוך החלום, והוא רואה מולו עולם שלם ודברים שלמים ודומם וצומח ובתים ומכוניות ובני אדם וכו' וכו', ובחינתו כל הדברים האלה הוא לא חווה אותם מצד האדם שנמצא בתוך החלום, הוא לא חווה אותם כאני. זאת אומרת, בן אדם עכשיו שהולך לישון וחולם חלום ובחלום שלו הוא רואה רכב, האם הוא אומר הרכב הזה זה אני? לא, הוא אומר הרכב הזה זה רכב, זה לא אני, יש אותי ויש את הרכב. אבל אם האדם היה יודע שהוא בתוך חלום, זאת אומרת, אם האדם היה בתוך החלום, מצליח להסתכל על עצמו מתוך פרספקטיבה של מחוץ לחלום, כאשר הוא היה רואה את הרכב, הוא היה אומר, הרכב הזה זה אני, לא פחות מאשר מה שנדמה לי שאני. כי אם אנחנו עכשיו מקרינים על גבי מסך את מה שאדם חולם, אנחנו רואים בחלום רכב, ואנחנו רואים את הבן אדם. אנחנו רואים את הבן אדם, אנחנו רואים מישהו שמתווכח איתו. אותו אחד שמתווכח בחלום, ואני צריך לשאול את עצמו, שאני הולך לחלום חלום, מישהו מתווכח איתי בחלום, מי זה המישהו הזה? איך הוא הגיע לשם? המישהו הזה, ההתהוות שלו, ההוויה שלו, היא ביטוי ותוצאה של התודעה העצמית שלך שנמצאת מחוץ לחלום. זאת אומרת, אתה נמצא עכשיו מחוץ לחלום, ישן באיזה מיטה, ואתה עכשיו מדמיין את עצמך נמצא באיזה מקום, ואתה מדמיין שיש עוד מישהו שרוצה משהו אחר ושמתווכח איתך. זאת אומרת שעוד כל דבר, כשאדם נמצא בתוך חלום, כל דבר ודבר שהוא רואה בתוך החלום זה בעצם התגלמות של, של המחשבה שלו שנמצאת מחוץ לחלום. זאת אומרת, יש אני תודעה שנמצאת מחוץ לחלום שהיא חושבת את החלום. לדוגמה, בן אדם עכשיו יכול לעצום את העיניים ולעשות דמיון מודרך. בן אדם יכול לדמיין את עצמו עכשיו מדבר עם מישהו. עכשיו, כאשר האדם מדמיין את עצמו מדבר עם מישהו, לצורך העניין, זה כמו חלום. מה זה שונה מחלום? נגיד שעכשיו בן אדם נרדם וחולם שמישהו מדבר איתו. זה שווה ערך בדיוק לאדם עוצם עיניים ומדמיין מישהו מדבר איתו. זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, כשאדם עוצם את העיניים ומדמיין מישהו שמדבר איתו, המישהו הזה שמדבר איתו, מי זה באמת? נגיד שבן אדם עכשיו עוצם את העיניים ומדמיין שאיזה מישהו מדבר איתו. המישהו הזה שמדבר איתו בדמיון, מי זה מדבר איתו? זה בעצם האדם מדבר עם עצמו. המישהו, כל הרצונות של אותו אדם, כשעכשיו בן אדם עוצם את העיניים ומדמיין מישהו שמדבר איתו, כל הרצונות של אותו אדם שמדבר איתו הם בעצם הרצונות של האדם עצמו. כי האדם עצמו מדמיין את אותו אדם שמדבר איתו. אותו הדבר בדיוק בשעת החלום. כשבן אדם חולם חלום, ובן אדם רואה מולו עולם שלם ודברים שלמים, כל דבר ודבר שהאדם רואה בחלום הוא בעצם רואה את עצמו ממש. יותר מזה, שבן אדם עכשיו חולם חלום ובחלום שלו הוא רואה שמש בשמיים,
השמש הזאת שנמצאת בשמיים בשעת החלום היא בעצם אתה עצמך ממש. השמש בשמיים? השמש הזאת שנמצאת בשמיים בשעת החלום היא בעצם אתה עצמך ממש. כי אתה שנמצא מחוץ לחלום יוצר עכשיו, מדמיין את השמש הזאת, השמש עם אתה שמחוץ לחלום. תפסיק לחלום את החלום, באותו רגע השמש הזאת שבתוך החלום תיעלם, וכל מה שבתוך החלום ייעלם. אפילו המקום, מרחב המקום, כשבן אדם הרי חולם חלום, הרי בעצם נוצר מרחב מקום חדש. יש מרחב מקום, עכשיו בן אדם חולם חלום, ופתאום הוא חולם שהוא נמצא באיזה מקום אחר. המקום האחר הזה הוא לא בהכרח קיים במציאות, בן אדם יכול לחלום על מקום שאין מקום כזה בכלל. ואיפה נמצא אותו מקום, כשבן אדם חולם חלום נמצא באיזה מקום, אבל איפה המקום הזה נמצא? המקום הזה לא נמצא, אם תסתכל סביבנו, המקום הזה לא נמצא. היכן מתרחשים כל אותם אירועים שנמצאים בתוך החלום? התשובה היא שכל האירועים האלה מתרחשים בתוך המחשבה של האדם שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת, האדם נמצא מחוץ לחלום וחולם חלום, והאדם שמחוץ לחלום חולם את המקום ואת הזמן ואת הישויות ואת כל מה שנמצא בתוך החלום, וכל ישות וישות שנמצאת בתוך החלום היא מתהווה כחלק מהאני של האדם שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת שבן אדם עכשיו חולם חלום, ובחלום שלו מישהו מתווכח איתו ואומר לו אני רוצה אחרת, האני הזה שבתוך החלום שרוצה אחרת הוא בכלל אתה עצמך ממש, כי אתה שמחוץ לחלום, האני העליון שלך האני העליון שלך הוא זה שגורם לכך שאותו אדם שבתוך החלום לא יסכים איתך. הרי למרות שאותו אדם שבתוך החלום שרב איתך בטוח שהוא קיים בזכות עצמו, ובטוח שהוא רוצה אחרת ממך וכו' וכו', אף על פי כן, הרי אם אתה שמחוץ לחלום לא תרצה שהוא יהיה קיים, באותו רגע הוא מפסיק להיות קיים, כי הרי אתה חולם את החלום. זה כמו שבן אדם עכשיו יעצום את העיניים ודמיין שמישהו מתווכח איתו, אבל באותו רגע שתפסיק לחשוב שהוא מתווכח איתך, באותו רגע תפסיק להתווכח איתך. ומה זה תלוי? זה תלוי בך, בהני, בהני העליון שחושב את מה שקורה בתוך החלום. עכשיו יותר מזה, בן אדם שמבין את הדבר הזה, אז כשהוא נמצא בתוך חלום, לא יצויר שאדם בתוך חלום היה יודע שהוא בתוך חלום, בעצם זה היה אומר שהוא היה מבין שמצד האמת כל מה שהוא רואה זה אני בדיוק באותו מידה. זאת אומרת, כי כשבן אדם חולם חלום הוא מבין שהאדם שמולו הוא בעצם ביטוי של העצמי שלו שנמצא מחוץ לחלום, בעצם זה אומר שהאדם שמתווכח איתי הוא אני עצמי ממש, הוא לא מישהו אחר שמתווכח איתי. עכשיו בן אדם שחולם חלום ובחלום הוא הולך והוא רואה אש ששורפת אותו. מה זה אש ששורפת אותך? זה אתה עצמך ממש עכשיו מדמיין את האש ששורפת אותך. האש הזאת היא אתה עצמך ממש. עכשיו נגיד שבן אדם חולם חלום ובחלום מישהו זורק עליו אבן. מי זרק עליך את האבן? אתה זרקת על עצמך את האבן. האדם שמולך הוא אתה עצמך ממש. המקום שבו אתה נמצא הוא אתה עצמך ממש. האבן שזרקו עליך היא אתה עצמך ממש. כל דבר ודבר שקורה בחלום הוא אתה עצמך ממש. אפילו תחושה של הכאב, נגיד שמיים זרקו עליו אבן, הוא חווה כאב בתוך החלום. הרי גם הכאב עצמו הוא ביטוי או נגזרת או צמצום של האני שלך שמחוץ לחלום. כי אם האני שלך מחוץ לחלום יפסיק לחשוב על התחושה של הכאב, הרי אתה יכול לחלום שמישהו זורק עליך אבן ושלא יכאב לך. אתה יכול לחלום שמישהו זורק עליך אבן ושתחווה את זה משהו אחר, ובכל זאת אתה חווה כאב. כי גם הכאב אפילו הוא ביטוי של האני שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת שכל מה שיש בתוך החלום זה בעצם אני. וכשמישהו מדבר איתי זה בעצם אני מדבר עם עצמי, והוא לא פחות אני ולא יותר אני מאשר אני. נכון שבן אדם מרגיש, כשבן אדם בתוך החלום, נכון שהוא מרגיש זה אני וזה לא אני. אבל מצד האמת, אם הוא מבין שבעצם הכל זה רק חלום והוא בתוך חלום, אז במילה, למרות שאני מרגיש שזה אני וזה לא אני, גם תחושת האני גם היא תוצאה של האני העליון שלי. כי גם האדם שמולי שמרגיש אני, זה בגלל שאני רוצה שהוא ירגיש אני. ואני זה רק תחושה. שבן אדם אומר אני, מה זה אני? אני זה תחושה. בן אדם יכול להרגיש אני. לדוגמה, יש בן אדם שמרגיש שהרכב שלו זה הוא. כשהוא אומר אני, הוא מתכוון כולל הרכב. יש בן אדם שאומר, כשהוא אומר אני, הוא מתכוון רק הראש שלי. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון אני כולל משהו מסוים. האני הוא סוג של חוויה. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מרגיש שהוא כולל בתוך זה את המשפחה שלו. האני הוא סוג של תחושה. והתחושה הזאת, כמו שיש תחושה של אני, יש תחושה של לא אני, ויש עוצמות של תחושה. לדוגמה, בן אדם מרגיש אני,
ואם נגיד לגבי המשפחה שלו הוא מרגיש קצת פחות אני, אבל עדיין מרגיש אני, ולגבי מישהו יותר רחוק הוא מרגיש, הוא עדיין מרגיש אני, אבל פחות אני, ולגבי דבר שנמצא בצד השני של העולם הוא מרגיש עוד פחות אני, אבל אני זה בעצם סך הכל תחושה. והתחושה הזאת של האני היא, וגם התחושה של החוסר אני, כי כמו שיש תחושה של אני, יש תחושה של לא אני. כמו שבן אדם מרגיש אני, יש גם הרגשה של לא אני. ושתי התחושות האלה, התחושה של האני והתחושה של הלא אני, הן בעצם מתהוות על ידי האני שנמצא מחוץ לחלום. זאת אומרת, יש את האני שחולם את החלום, שהוא בתוך החלום חולם שני בני אדם, ושלאחד מהם הוא מלביש את התחושה אני, ושלאחד מהם הוא מלביש את התחושה לא אני. ואז נוצר החלום. עכשיו, אם אנחנו בעצם נעבור לפרספקטיבה של המציאות שלנו, מצד האמת, אם בן אדם מסתכל על המציאות באמת, ושואל את עצמו, מי אני? אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים מי אני, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה שאני זה גם אני, מה שנדמה לי שאני, בלי להיכנס למה זה בדיוק אני, אבל מה שחשוב יותר, שאני זה גם המציאות. כי יש שני אני, כמו שיש בחלום אני שחולם את החלום ואני שנמצא בתוך החלום, שמרגיש נפרד משאר הדברים שבתוך החלום, אותו דבר בדיוק גם במציאות עצמה, יש את האני האחד שמאחד את הכל, יש את המציאות עצמה, יש את הדבר הכללי שאפשר לקרוא לו מציאות, אפשר לקרוא לו הוויה, אפשר לקרוא לו מהות, אפשר לקרוא לו אנרגיה, אפשר לקרוא לו איך שרוצים, שהוא האני העליון, ויש את האני שנפרד. אני אתן דוגמה. נניח להגיד שעכשיו בן אדם עושה איזה פעולה, ואחר כך בן אדם רואה פעולה אחרת שמתרחשת. מה האדם מבין? האדם אומר, רגע, יש פעולה אחת ויש עוד פעולה אחרת. אבל אם נסתכל על כל זה מבחוץ, מפרספקטיבה חיצונית לכל המציאות, אנחנו יכולים בעצם לראות שכל הפעולות בעולם כולם קורות בבת אחת. לדוגמה, נגיד שעכשיו אני מוזיז יד אחת, זאת פעולה. נגיד שאני עכשיו מוזיז יד אחרת, זה עוד פעולה. זה שתי פעולות נפרדות. היד הזאת והיד הזאת, זה שאני מוזיז אותם, זה שתי פעולות נפרדות. עכשיו, אם אני אחבר את הידיים ואני אקח, והיד הזאת אני אשאיר אותה יציבה, ועם היד הזאת אני אדחוף את היד הזאת, בעצם שתי הידיים זזו, אבל היד הזאת זזה כחלק מהתהליך של תזוזת היד הזאת. זאת אומרת שאם אני סתם מוזיז שתי ידיים, אז כל יד זזה כפעולה נפרדת. אני יכול להוזיז, יכול להוזיז ויכול להוזיז. אבל אם עכשיו אני מצמיד את היד ונגיד דוחף את היד, זאת אומרת שהיד הזאת שזזה היא חלק מתהליך אחר גדול יותר שעוד יד זזה. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שכשבן אדם נגיד עכשיו עושה נגיד פעולה, נגיד עכשיו שבן אדם מוזיז רק יד אחת ומוזיז עוד יד, אפשר להגיד שני פעולות שונות, אבל אפשר להגיד לא. לכאורה, הפעולות האלה לא תלויות אחת בשנייה, כי היד הזאת יכולה לזוז והיד הזאת יכולה לא לזוז. אבל מצד שני, כאשר היד הזאת זזה, במציאות שלנו יש עוד שינויים. יש אטומים שזזים ויש גלי האוויר שזזים, יש הרבה דברים שמשתנים במרחב הזמן והמקום, ובעצם אפשר להסתכל על, על, על כל המציאות כולה כעל תזוזה אחת. יש איזו תזוזה אחת שדוחפת את כל הדברים כולם. כמו אם אני דוחף את היד, אז אנחנו אומרים שהיד הזאת זזה בגלל שהיד הזאת דחפה אותה. אפשר להגיד שהיד הזאת עכשיו זזה בגלל הגלי האוויר אולי שנמצאים כאן, והם אלה שהוזיזו את היד. זאת אומרת, כל פעולה, פעולה שקורית, אפשר להסתכל עליה כעל חלק ממכלול של תהליך אחר גדול יותר. זה כמו שיש מקרינים על איזה, מקרינים על עם פרוג'קטור איזה משהו, וכל הדברים כולם תלויים אחד בשני. זה כמו דבר אחד שזז, וכשהוא זז הוא מוזיז אחריו את כל, את כל הדברים. ומהפרספקטיבה הזאת של, שבה כל הדברים הם בעצם דבר אחד, מהפרספקטיבה הזאת בעצם האני של האדם הוא אני, הוא אני כללי. וכשבן אדם מבין את זה, אז בעצם זה אומר שיש שני אני. ועכשיו מה שבעצם השאלה הייתה, כאשר בן אדם ישן ומישהו אחר מתגלה לו בחלום ואומר לו משהו, האם זה לא באמת האדם האחר אלא זה האני שלו? התשובה היא שכן. זאת אומרת, מצד אחד, אם בן אדם הולך לחלום, אם בן אדם עכשיו חולם חלום ופתאום מתגלה אליו אבא שלו, מתגלה אליו מישהו בחלום ומדבר איתו, מצד אחד, זה לא אתה מדבר לעצמך, כי אתה ראית את אבא שלך, לא ראית את עצמך. זה לא אתה עצמך. כאשר מישהו דיבר איתך בחלום וראית אותו, אתה לא חווית את עצמך מדבר עם עצמך, אתה חווית מישהו אחר מדבר עם עצמך. אבל מצד האמת, מצד אמת, כל מה שקיים במציאות זה אתה. כי למרות שאדם מרגיש אני כלפי רק, כלפי עצמו וכלפי שאר הדברים, הוא לא מרגיש אני, הוא מרגיש רמות שונות של אני, אף על פי כן יש את האני העליון, יש את המציאות עצמה, שהיא אני, לא פחות מאשר אני הגוף המצומצם הזה.
או התודעה המצומצמת הזאת, אני זה חלק מדבר אחר יותר גדול. זה כמו לדוגמה, נגיד, אצבע, אצבע. או התודעה המצומצמת הזאת, אני זה חלק מדבר אחר יותר גדול. זה כמו לדוגמה, נגיד, אצבע, אצבע היא ישות. אבל, ישות, אבל מצד שני, היא גם כן חלק מיד. היא גם האצבע והיא גם היד. היד היא חלק, גם היד וגם גוף, וגוף הוא חלק מבן אדם. הבן אדם זה חלק מתפיסה, ותפיסה זה חלק ממציאות. כל דבר הוא גם עצמו, אבל הוא גם חלק מדבר גדול יותר. עכשיו, מהפרספקטיבה הגדולה יותר, האדם עצמו עם כל הרצונות שלו, עם כל המחשבות שלו, הוא חלק מדבר אחר יותר גדול. וזה בעצם אומר שכשבן אדם מצד האמת האמיתית, אין שום הבדל בין אדם שחולם חלום ובחלום שלו רואה ישויות שונות ובטוח לחלוטין שהישויות האלה זה לא הוא, ובן אדם שעכשיו חולם חלום ובן אדם אחר מתווכח איתו, אותו האדם האחר שמתווכח איתו, בטוח שיש לו רצון עצמי, בטוח שיש לו בחירה, בטוח שהוא עושה מה שהוא רוצה. וזה נכון, כי ככה הוא חווה את זה. אבל מי באמת מחליט לו מה לעשות? האני החיצוני שלו. האני החיצוני של החלום, הוא מחליט מה, מי יעשה מה בתוך החלום. כשבן אדם חולם חלום, בן אדם לא מתכנן מה יהיה בהמשך של החלום. בן אדם, אלא אם כן הוא ברמת ערנות מסוימת, שאז הוא יכול לדמיין מה הוא רוצה שיקרה. אבל בן אדם שהוא בתוך חלום והוא חווה חלום כמציאות, הוא לא מתכנן, הוא לא יכול לתכנן מה יהיה בהמשך החלום. בחלום יש בו קפיצות כל הזמן, מפה לשם, משם לפה. ומי מחליט מה, איך יתנהל החלום? האני, שמחוץ לחלום. אותו דבר גם במציאות שלנו. מה שקורה במציאות זה הכל, כוח אחד שמניע את הכל, שהוא האני האמיתי של האדם. אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, ולמה אני חושב את מה שאני חושב, ולמה אני עושה את מה שאני עושה, בסופו של דבר בן אדם יבין הבנה שהאני, קודם כל הוא יבין שלא הוא מחליט מה הוא עושה, לא מי שנדמה לו שהוא מחליט מה הוא עושה. אבל הדבר הבא שהוא יבין, אחרי שבן אדם בעצם יראה בכל פעולה ופעולה שלו, ובכל רצון ורצון שלו, ובכל מחשבה ומחשבה שלו, את ההתגלות של האני הגדול יותר, את ההתגלות של המציאות, את ההתגלות של ההוויה, את ההתגלות של הדבר הגדול יותר, מה שיקרה אחר כך זה שהאדם לא רק שהוא יראה ברצונות שלו, במחשבות שלו, בפעולות שלו, במעשים שלו, לא רק שהוא יראה בהם את ההתגלות של המציאות, אלא זה יגיע למצב שהוא יראה גם בהוויה שלו, בהוויה של האני שלו, את ההתגלות של המציאות. כי אפילו האני, אפילו זה שאני אומר אני, אפילו זה שאני מרגיש אני, אפילו זה עצמו זה התגלות של המציאות. זה לא יותר מאשר התגלות של המציאות. ואחרי שבן אדם יחווה את המציאות בצורה כזאת, מה שבעצם יקרה, שהאני של האדם ישתנה. זה בעצם יגרום לאדם להתחיל להרגיש אני כלפי המציאות כולה. ואז אחרי שהבן אדם יגיע לתובנה הזאת והוא ירגיש אני כלפי המציאות כולה, אז הוא יחזור לפרספקטיבה של השני אני. שיש גם את האני של אני, מה שאני מרגיש אני, ויש רמות שונות של אני, כי זה אני. נגיד לדוגמה, הראש שלי הוא יותר אני מאשר היד שלי. בלי יד אפשר להסתדר, בלי ראש אי אפשר להסתדר. זאת אומרת שהיד שלי או השערה היא פחות אני, היא אני, אבל היא פחות אני מאשר אני. יש הרבה רמות שונות של אני, אבל אף על פי כן, מצד האמת, הכל זה אני. והדרך של האדם לחוות את ההבנה של הכל זה אני היא מאוד פשוטה. על ידי זה שהאדם תמיד שואל את עצמו, קודם כל על ידי השאלה של מי אני. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים מי אני, מה אני. כדי לענות על השאלה מי אני, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה אני. אם אני יודע מה אני, אז אני אוכל אולי להבין מי אני. ובן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים מי אני ומה אני, או לדוגמה את השאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני עושה את מה שאני עושה, למה אני חושב את מה שאני חושב, למה קורה מה שקורה, בן אדם בסופו של דבר יבין שהאני האמיתי שלו זאת המציאות עצמה. וכשבן אדם מבין שהאני שלו זאת המציאות עצמה, אז הוא חי חיים אחרים לגמרי. כי אז כשמישהו מתווכח איתו, הוא יודע שזה לא יותר מאשר משחק, כי בעצם זה הוא מתווכח עם עצמו. כשבן אדם מפחד מאיזה משהו, הוא לא, כשבן אדם חווה בתוך המשחק, בתוך החלום, כשבן אדם חווה איזה משהו, איזה פחד או איזה משהו, מרגע, זה בכלל אני מפחד מעצמי. זה לא יותר מאשר משחק, כי בעצם אני יצרתי דבר, ויצרתי את הדבר הזה, ויצרתי את עצמי, ובעצם עכשיו אני באינטראקציה עם עצמי, אבל זה לא באמת מלחיץ, כי אני זה הכל. וכו' וכו', ויש בזה עוד הרבה דברים בעניינים. בשורה התחתונה, בן אדם צריך להתבונן, לשאול עצמו מי אני, מה אני, לחפש את האמת, וכשבן אדם מגיע לאמת, אז החיים שלו הופכים להיות טובים באמת,
ושיהיה המשך הרע.